מגדלי עזריאלי, עולם מושלם לעסקים. בימים אלו העסקים פורחים במגדלי עזריאלי, ובכך מצטרפת ישראל למרכזי העסקים החשובים והמובילים בעולם. ידענו שנגישות היא הנושא הראשון שמעניין אתכם. מיקום מושלם על צירי התנועה הראשיים, 56 רכבות מדי יום, כ-30 קווי אוטובוס, 3,500 מקומות חנייה, שירות חנייה ולי פארקינג, תחנת מוניות ומנחת מסוקים על גג הבניין. לנוחיותכם, גשר המחבר את תחנת הרכבת למגדלים. לא לחינם כינו אותנו, המקום הכי נגיש בתל אביב. רבים מדיירי מגדלי עזריאלי מתחילים את יומם במרכז הבריאות המפואר ביותר בישראל, הולמס פלייס. מגדלי עזריאלי, שלושה מגדלים בעיצוב ייחודי, לכל מגדל לובי מפואר ונפרד. שלושים ושלוש מעליות מהודרות ומשוכללות מביאות אתכם למחוז חפציכם. המעליות הינן המהירות בארץ ומגיעות למהירות של שתי קומות בשנייה. תשתית תקשורתית, מערכות מתוחכמות, שליטה ובקרה 24 שעות ביממה. מגדלי עזריאלי, בניינים חכמים. והנוף, ישנם דברים שאי אפשר להסביר במילים. בעזרת אדריכל הפרויקט, מטר מרובע לא חייב להיות מרובע. אנו יכולים להגשים לכל דייר את החלום הפרטי שלו. מנחת מסוקים פרטי פתוח בשבילכם על גג הבניין, שתרגישו על גג העולם. ובנוסף, יש לכם מקום חנייה באזור המנויים. 4 קומות של חנייה תת-קרקעית, 9 כניסות ו-10 יציאות. בשירות חנייה לכם ולאורחיכם. ידענו שהזמן שלכם יקר, ולכן חשבנו על מלוא השירותים הנדרשים לעסק שלכם, ברמה של מחלקה ראשונה. אין ביזנס בלי פלז'ר ושופינג. טוב לדעת שספינת הדגל של הקניונים בישראל נמצאת במרחק מעלית ממשרדכם. עולם מושלם לעסקים. אפשר לסיים את היום בריצה קלילה על גג המרכז ולהתרענן במלתחות העומדות לרשותכם. מהחניון ישנה גישה ישירה לנתיבי איילון דרך מנהרות תת-קרקעיות. היום ניתנת לכם הזדמנות של פעם בחיים לפתוח את המילניום במרכז העסקים המתקדם ביותר בישראל. ברוכים הבאים למגדלי עזריאלי.